היי, אני מיכל מאמנות הסבון הטבעי. היום נדבר על שמן הקוקוס, שימושים, תועלות וסוגים. כן, יש יותר מסוג אחד של שמן קוקוס. אז בוא נתחיל. אז מהו שמן הקוקוס? שמן קוקוס הוא שמן מוקשה המופק מבשר פרי הקוקוס. השם קוקוס נגזר מהמילה הפורטוגזית והספרדית מהמאה ה-16 שפירושה ראש או גולגולת בזכות צורתו הייחודית. השמן המופק מקוקוס היה מרכיב עיקרי במוצרי יופי בעיקר באזורים טרופיים וחופים וכיום פופולרי בכל העולם. יש לו הרבה מאוד תועלות לשמן קוקוס, הוא אנטי דלקתי, אנטי אייג'ינג, מעניק לחות לאור ולשיער, מקל על ריפוי פצעים, בעיות אור, פסוריאזיס, אקזמה, אנטי בקטריאלי, והוא גם מפחית מראה של סימני מתיחה. באמת, שמן מופלא. יש לו גם הרבה מאוד שימושים. אפשר להכין איתו סבון מוצק ונוזלי, שפתונים, משחות, קרמים ושמפו. שמן הקוקוס עשה מהפך בעולם הסבון בגלל שהוא מקציף בצורה מדהימה וגם מנקה מעולה. הוא מהווה תחליף טבעי ל-SLS, שזה הסודיום לאורת סולפט, בעצם חומר הגלם הסינתטי הכי שכיח בעולם כרגע. הוא ממש מחליף אותו כי הוא עושה עבודה ממש דומה לו ובאופן טבעי. אפשר גם למצוא נגזרות של שמן קוקוס, בעצם לקחו את השמן קוקוס, פירקו, השתמשו בחלק הזה שהוא מקציף ומנקה, והפכו אותו לקוקו אמידו בתאין, שזה נוזל צהוב שהוא מקציף משני בשמפו ובסבון על סבון, מה שנקרא, סבון שהוא ללא סודה קאוסטית, באמת חומר גלם מצוין להקצפה. יש לנו גם את ה-SCI, סודיום קוקואיל איזוטיונט, זה חומר גלם גם מצוין לשמפו, למוצרי טיפוח לתינוקות, מאוד עדין, מקציף מעולה, באמת חומר גלם גם מצוין, עשיתי עליו סרטון שלם בערוץ שלי. יש לנו את ה-SLSA, שזה מקציף טבעי על בסיס שמן קוקוס ושמן דקל, הוא בא בהפקה דקה מצוין להוספה לפצצות אמבט, כי הוא עושה קצף הרבה יותר יציב ונעים, באמת חומר גלם גם מצוין. כן, אז זה הנגזרות שלו. ויש לנו גם סוגים של שמן קוקוס. אז הסוג הראשון זה שמן קוקוס בכבישה קרה, הגולמי, שהוא בעצם טבעי לחלוטין, גם דרך ההפקה שלו היא הכי טובה, היא שומרת על כל המרכיבים הטובים שלו. ארץ המוצא של השמן קוקוס הזה הוא מהפיליפינים, מה שמאפיין אותו שיש לו ריח וטעם חזק של קוקוס, הוא נמס ב-23 מעלות, זאת אומרת שהוא מאוד מאוד רך ביחס לשמן קוקוס המזוקח, לכן הוא פחות טוב למוצרים שהם למשל משחה או שפתון או קרם, כי הוא יכול בעצם, מה שעושה הוא משנה את המרקם שלהם בקיץ, והם נהיים כאלה נוזליים, פחות טוב. בסבון הוא גם מצוין, הוא גם מנקה וגם מקציף, אבל חיי המקלחת שלו פחות טובים משמן הקוקוס המזוקח. אז תיקחו את זה בחשבון, וגם העלויות שלו יותר גבוהות ביחס לשמן קוקוס המזוקח. התצורה של השמן קוקוס בכבישה קרה היא משתנה. בעצם בחורף השמן הזה מאוד קשה, והוא נוזלי בקיץ בגלל הסיבה הזאת של נקודת המסע שלו. השמן קוקוס המזוקח, ארץ המוצא שלו, מלזיה, הוא הרבה יותר קשה מהשמן קוקוס בכבישה קרה. הוא ללא ריח או טעם, לכן הוא אידיאלי להכנת גלידות וכל מיני מוצרים שאנחנו רוצים להוסיף בהם שמן קוקוס, אבל לא רוצים את הטעם של השמן קוקוס. הוא נמס בין 38 ל-40 מעלות, לכן הוא יותר טוב
להוספה למוצרים שמה שדיברנו עליהם לפני זה משחות ושפתונים, כי הוא לא ישנה את המרקם שלהם בקיץ. גם החיי מקלחת שלו יותר טובים ביחס לשמן קוקוס בכבישה קרה בסבון המוצק. הוא גם מנקה ומקציף מעולה. מוצק מתחת ל-38 מעלות, אז רוב הזמן הוא די קשה, שזה יתרון גדול גם. שמן קוקוס מופרד, שמן קוקוס שהמוצע שלו גם בפיליפינים, מה שמיוחד הוא בעצם לקחו את החומצות שומן הארוכות שלו, הוציאו אותם, ואז בעצם מה שקרה שהוא כל הזמן נוזלי. זה יתרון, מכיוון שהוא נספג הרבה יותר טוב משמן קוקוס מזוכח או בכבישה קרה, זאת אומרת שהוא אידיאלי לקרמים, הרבה יותר קליל, נספג בקלות באור, וגם בתור שמן ניסוי מעולה, אין לו ריח, אין לו טעם, מאוד קל להשתמש בו, לא צריך להמיס אותו. אז בעצם כל אחד מהסוגים האלה של השמן קוקוס, יש להם יתרון וחיסרון. לסבון הייתי משתמשת בשמן קוקוס המזוכח. אם אני רוצה ממש קרם מאוד מאוד איכותי, אז הייתי הולכת לשמן קוקוס בכבישה קרה. בשמן קוקוס מופרד בעיקר לקרם פנים, וקרם ושמן לעיסוי הייתי משתמשת בו, הוא מאוד מאוד קליל. אז כל אחד יש לו באמת דברים שונים לחלוטין אחד מהשני, למרות שזה שמן קוקוס. אז אם אתם רוצים לרכוש שמן קוקוס מזוכח, אני מוכרת אותו אצלי בסטודיו, באתר sopartacademy.com. אתם מוזמנים גם להירשם לערוץ שלי, לעשות לייק לסרטון ולכתוב לי למטה תגובות, אשמח לענות לכם. אני אתראה בסרטון הבא, ביי ונתיים.